גם עכשיו את חבר הכנסת עודד פורר מישראל ביתנו שמצטרף אלינו מהכנסת. שלום לך, צהריים טובים. שלום רב. חבר הכנסת פורר, אתה שומע את הדברים, המציאות המאוד מאוד לא פשוטה בצפון. לדעתך, יש איזשהו כיוון, אולי נראה פעילות גם שם כדי להבטיח את שלומם וביטחונם של התושבים? קודם כל, לצערי, אנחנו חיים בתקופה שבה ממשלת הקונספציה הזו פשוט ויתרה על הגליל. אני שמעתי לפחות חלק מהדברים, ובדבר אחד אני כן מסכים. אם הולכים למהלך של פינוי תושבים, הוא צריך להיות רק כדי להחזיר את השליטה ולהעביר את הלחימה לשטח האויב. אתה יכול לעשות את זה לתקופה מוגבלת. אבל העובדה שתושבי הצפון כבר לא נמצאים בבתיהם למעלה מחצי שנה, אם הייתי אומר למישהו בשמונה באוקטובר, שאת חג הפסח בצפון האזרחים לא יחגגו בבתים שלהם, הוא היה אומר לי שאני עוזר. אתה יכול לעשות מהלך כזה רק כדי לתבוש את השטח פנימה בתוך לבנון ולייצר רצועת ביטחון, שתאפשר לתושבי הצפון לחזור חזרה בביטחון. ולצערי הדבר הזה לא נעשה. מי שכרגע קובע את גובה הלהבות הוא נסראללה. מדינת ישראל לא שולטת באירוע הזה בכלל. הדבר הזה מופקר. אנחנו מגיעים כבר למצב שבו רבים מתושבי הצפון שאוהבים את המקום הזה, שהקדישו את חייהם אליו, אני לא בטוח שנראה אותם חוזרים מחר בבוקר, לכשיש שקט בצפון, וכדי שהם יחזרו, חייבים לייצר רצועת ביטחון. אגב, בדיוק כמו זו שנצטרך לייצר בדרום, אם וכאשר יגיע סיום הלחימה. כן, אז באמת אנחנו רואים גם במקביל, חבר הכנסת פורר, את הכניסה לאזור רפיח, בצורה אומנם ממוקדת, ומצד שני את הרצון אז להגיע לאיזושהי עסקה ולהשיב חטופים כאן לישראל. לדעתך פעלה נכון מדינת ישראל כשנכנסה לרפיח, למרות אתמול הודעת חמאס? אני קודם כל לכל נושא סוגיית החטופים והעסקאות לא הולך להתייחס, בדיוק כפי שלא התייחסתי בחצי שנה האחרונה, ואני מייעץ אולי גם לחברים שלי בכנסת, ובוודאי שרי הממשלה, שיסתמו קצת את הפה שלהם בהקשר הזה. כל פעם שפוליטיקאי מדבר על עסקת חטופים, המחיר רק עולה, ורק מרחיק את היכולת שלנו להחזיר אותה. באשר לסוגיה הצבאית, ברור לחלוטין שהממשלה בחצי שנה האחרונה לא פעלה נכון. פעלה לאט מדי, פעלה חלש מדי, פעלה מצומצם מדי, תוך כדי זה שהיא משאירה הרבה מאוד מרחב לחמאס. אני לא מצליח להבין למה רפיח לא טופלה כבר לפני חודשים ארוכים. אין שום סיבה שמדינת ישראל תאפשר לחמאס לנהל את הקרב שלו כל פעם בחזית מאוד צרה ומצומצמת. כבר מתחילת הדרך היינו חייבים לייצר לחמאס לחץ בכל הגזרות, גם בצפון הרצועה, גם במרכז הרצועה וגם בדרום הרצועה, כולל כניסה לציר פילדלפי ושליטה עליו כדי למנוע את ההברחות בתוך הרצועה. תראו את האבסורד, חצי שנה אנחנו נלחמים ברצועת עזה, מנסים לייבש את הים לכאורה של התחמושת והנשק, כשכל הזמן הברז פתוח והתחמושת זורמת מכיוון דרום. זאת פשוט שערוריה, ניהול המלחמה הזו בחצי שנה האחרונה לוקה בחסר, ולצערי זה גם מה שמביל אותנו כל פעם למצבים אסטרטגיים יותר ויותר קשים, כמו המצב שאליו תומרנו כרגע, כשהאשראי המדיני הולך ונשחק ונגמר עד כמעט לא קיים. כן. והחטופים לא חוזרים, וגם מבחינה צבאית, בואו נודה על האמת, בארבעה חודשים האחרונים ברצועת עזה לא מתנהלת מלחמה, מתנהלת איזושהי פעילות בטש, בדיוק כמו זאת שמתנהלת ביהודה ושומרון. כן, אז באמת אתה מתייחס למשמעויות ולהשלכות של הלחימה הזאת, לא רק כאן בישראל, אלא גם בעולם. אנחנו רואים גם את עליית האנטישמיות, בעיקר בקמפוסים בארצות הברית, נושא שאתה עצמך נדרש אליו מאוד ומטפל בו. בוא ספר לנו בעצם על אותה ועדה שאתה מכנס היום בעניין הזה. היום אני מכנס דיון חירום, נוכח המצב בקמפוסים בארצות הברית ובאירופה. אנחנו חייבים להבין שההשלכות של מה שקורה שם בקמפוסים היא לא רק כאן ועכשיו, אלא היא 10 ו-15 שנים קדימה. בקמפוסים האלה מתחנכים הדורות הבאים של המנהיגים של המדינות השונות בארצות הברית, וכמובן, כנראה שגם נשיא ארצות הברית העתידי כרגע לומד באחד מהקמפוסים האלה. והעובדה שהמקום הזה הוזנח בשנים האחרונות היא פשוט בלתי אפשרית. אני כבר ניהלתי כנסת הזו 10 דיונים בנושא האנטישמיות ועלייה באנטישמיות בקמפוס. בזמן שאתה מדבר איתנו, חבר הכנסת פורר, אנחנו רואים את ההתראות על חדירת כלי טיס עוין בחלקים נרחבים באזור הצפון. אנחנו מבינים את המשמעויות, כמובן, של הדברים הללו. לצערנו, אתמול בבוקר אירוע קשה בעניין. הנה, איתן, גם אתה מקבל את ההתראות באזור מרגליות, נכון? לא, זה בסדר, כי אנחנו רואים בשידור איך הדברים הללו קורים באזורים נרחבים מאוד באזור הצפון. התראה על חדירת כלי טיס עוין, כמובן מיד אנחנו נתעדכן בעניין הזה. חבר הכנסת פורר, אתה יכול להשלים, בבקשה.
כן, לא, אני רק אשלים בהקשר של המאבק באנטישמיות בארצות הברית, ההשלכות, כמו שאמרתי, הן דרמטיות על מדינת ישראל, וזה לא נכון שאין לנו מה לעשות. יש לממשלה מה לעשות, והיא חייבת לפעול גם באמצעים דיפלומטיים וגם באמצעים כלכליים. לא יעלה על הדעת שעד לרגע זה מדינת ישראל לא העבירה חוק שיאפשר לה להטיל סנקציות כלכליות על רשתות חברתיות שבהן מופצים תכנים אנטישמיים. יש חוק דומה שעבר באירופה, אני הגשתי חוק כזה בכנסת הזו, אין שום סיבה שהממשלה תתנגד לו, ולצערי מתנגדת לו ולא מאפשרת. הדבר השני הוא מאבק בלתי מתפשר שצריך לנהל כדי להפוך את הציונות לערך מוגן באוניברסיטאות בארצות הברית. יש לכך משמעות עצומה על היכולת של הסטודנטים להתנהל שם, ומדינת ישראל כבר ניהלה בעבר מאבקים מוצלחים שהייתה צריכה להיאבק בתנועת ה-BDS עם חקיקה במדינות השונות בארצות הברית, כזו שתאפשר למדינות להטיל סנקציות על מי שמחרים את ישראל. הדבר הזה נחל הצלחה, וחייבים לפעול פה במובן הזה באחדות מלאה של כל הכוחות כדי לייצר מציאות בטוחה לסטודנטים יהודים וישראלים בקמפוסים ברחבי העולם, וגם כדי למנוע את ההסתה הפרועה ושטיפת המוח שעוברים כרגע הסטודנטים במדינות המערב. זה פשוט עשוי שהתור הבא של המנהיגים לומד מתכנים אנטישמיים של האנטישמיות הקלאסית של לפני מאות שנים. כן, אז באמת נושא חשוב, וחשוב שיש מי שמטפל בו ודואג לו. חבר הכנסת פורר, אנחנו נכנסים ללחימה באזור רפיח, עדיין בצפון לא ביצענו את המלאכה. מה הסיכוי שנראה את מפלגת ישראל ביתנו מצטרפת לממשלה, את ליברמן כחבר קבינט? זה עוד סיכוי שקיים? תשמע, אתה יודע, אנחנו כבר בחצי שנה האחרונה אמרנו מעל כל במה שנשמח להיות חלק מקבינט המלחמה כדי להביע את העמדות שלנו שם, אבל כנראה שיש דבר אחד שבממשלה הזו יש עליו הסכמה רחבה בין בני גנץ לנתניהו וגדי אייזנקוט, שהם ממש חוששים להכניס את אביגדור ליברמן לקבינט המלחמה, כי הם יודעים שאותו אי אפשר יהיה להרבב ואותו אי אפשר יהיה לסובב. הוא גם שולט בנתונים והוא גם מגיע עם אג'נדה מאוד מאוד ברורה על איך צריכה להיראות המלחמה הזאת. ולצערי, העובדה שזה לא נעשה הובילה לכך שאנחנו רואים חצי שנה של מדינת ישראל מנהלת הרבה פעמים, בעיקר בחודשים האחרונים, מדיניות רופסת, שלא רק שהיא כל הזמן מגיבה ולא יוזמת, אלא אפילו בהרבה מאוד מקרים לא מגיבה. אנחנו נמצאים במצב אסטרטגי מסוכן, נתיבי השייט למדינת ישראל חסומים מדרום כבר חצי שנה, מרשות לעצמן מדינות האזור, כמעט כל איזה כנופיה באזור אומרת לעצמה, מה הבעיה? בואו נראה עוד טיל ועוד רקטה על מדינת ישראל, ובסוף ברצועת עזה אנחנו מתנהלים באיזושהי חזית מאוד מאוד צרה, בלי להיכנס לציר פילדלפי, בלי לפגוע באמת בתשתיות הטרור, עם כוחות מאוד מצומצמים, כשבצפון כבר מזמן לצערי הממשלה הזו ויתרה על הגליל. אלה דברים שלא היו קורים כמובן אם היינו בתוך קבינט המלחמה. אלו הדברים, חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה. תודה רבה.